היי חברים, מה נשמע? מה העניינים? היום נדגים לכם איך משתמשים במכשיר הקצפת קפה מבית בויאר. נכין את הקפה, אחלה קפה, ונראה מה יש היום בקופסה שלנו. ככה זה מגיע ככה, זיפ חלב מנרוסטה, איכותי, יש חוברת הוראות, בוקסט, חשמלות, כמו של קומקום, תעודת אחריות מבית שופרסל, והמכשיר עצמו. הדלקה לטה שמטה בטה. נראה מקצועי. טוב, נמשיך עוד כמה דקות. טוב, לאחר שהבנו מה עושים, שטפתי את המכשיר מלמעלה עם מים וסבון, ואנחנו מתחילים. תראו שתי הקווים האלה, יש פה אחד שעד הסוף זה הקו הלמעלה, זה עד מקסימום, וקו לתחתון זה מינימום. אנחנו נמלא אותו מקסימום, כי אנחנו עושים עכשיו 2 כוסות קפה, ונפתח את החלב. נמזוג אותו למכשיר, נמלא אותו ככה, ונסגור. טוב, נשים אותו בחשמלות. בהוראות אמרו ללחוץ על ההגדרות שזה פה, לבחור